טבלה מעניינת, משמעותית כפי שנראה פה. אם כן, מה שאנחנו רואים פה, פעם אחת בתורה מופיע האפיפיור, כלומר השם האפיפיור, האפיפיור שאתם רואים פה מופיע פעם אחת בתורה. והמעניין ביותר שמופיע פה דילוג מינימלי של תשע"ד, השנה הזאת, והמעניין ביותר שמופיע בתוך זה, אנחנו רואים את המילה נוצרי, ממש כאן מופיע המילה נוצרי, נוצרי, ואפילו התאריך שמגיע או שנמצא פה, שיהיה פה, כ"ה אייר, ונוצרי, דרך אגב, זה מינימלי בתורה, עוד פעם משמעותי, כמו שאנחנו פה תשע"ד מינימלי, וגם נוצרי מינימלי, ויחד עם זה, כפי שראינו, הפגישה הזאת המעניינת ביותר, מופיעה בתורה, שהאפיפיור בארץ כנען, משום מה בארץ כנען מופיע, אבל פרש, הדבר המעניין ביותר זה המיקום שזה מופיע, מופיע פה במאבק של המלאך עם יעקב, המלאך היה שרו של אדום, ידוע של עשיו, והנצרות שמופיע פה גם, מעניין, הנוצרי, ומתחת לזה יש פה אדום, מה שאפשר לראות את אדום שמופיע פה, ממש אדום עם השנה הזאת, והמעניין ביותר, כפי שמענו, זה המאבק, שבסופו של דבר כמובן יעקב ניצח, והמלאך הודה לו ואמר, ישראל, השם שלך ישראל, קם, כי שרית עם אלוהים, עם אנשים ותוכל, כן, ישראל מלשון שרה, כן, ובסופו של דבר, כפי שכתוב פה, ויברך אותו שם. כן, טבלה מעניינת, וכפי שאמרנו משמעותית, שההופעה של האפיפיור היא בעצם פעם אחת בתורה, והפגישות הכי טובות עם תשע"ד השנה הזאת, זה מינימלי, עם נוצרי שמינימלי, ודברים מעניינים שאומרים שהכל בתורה כמובן, וגם רמז אולי מה שכתוב בספרי הסוד, שיש רמז גדול לעתיד במאבק הזה של יעקב עם המלאך, שמסמל את המאבק של ישראל עם כוחות הנצרות, כל הכוחות שעמדו נגד ישראל, כל ההיסטוריה, שהדברים במשך הזמן כמובן השתנו לטובה, עם התגלות משיח במהרה בימינו, אמן. כן, טבלה מעניינת, כפי שאמרנו, מינימלי, ופגישות הכי טובות, והעיקר המיקום בתורה, כפי שאומר, הגאון מווילנה, ספר דיסניותא, כמובן, שכל דבר, פרט הקטן ביותר, הכל בתורה, שיהיה הבלופרינט, התוכנה, שעל פי הנברא העולם, אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית, וכל מי שבאמת יתבונן בדברים, כמובן יכיר את גדולת תורת ישראל.